כן, אנחנו מנתיבות ישראל, עמוד יוד בית, במאמר על הפרק, פסקה שלישית. אנחנו מדברים כאן על הפרק. מה זה על הפרק? דבר זמני. בפרק הזה, בתקופה ההיסטורית הזאת, צריך לעשות ככה. בתקופה היסטורית אחרת, צריך לעשות אחרת. לא הכל אותו דבר. צריך להבחין בין המצבים. את לנטוע, את לקור נטוע, את לצחוק, את. וצריך בכל עת לראות מה תפקידנו עכשיו על הפרק. הפרק הקודם הוא נצרי, התרבות הישראלית, כלומר האמונה שלנו, האידיאולוגיה הפנימית שלנו, האידיאל שלנו, המטרה שלנו. עכשיו על הפרק, מה עושים עכשיו? מה זה עכשיו? תפרשיין ג' התעוררות התנועה הציונית, שזה מהלך מופלא שאי אפשר לתאר. היינו בגלות 2000 שנה, תקועים שם לנצח כאילו, והנה פתאום התעוררות עצומה בעם ישראל לחזור ולבנות מדינה. פרק עצום. אבל לא לשכוח שהפרק הזה הוא לאור הפרק הקודם. לא בגלל שיש דברים עומדים על הפרק, אנחנו נשכח מה הוא מעל הפרק, כולל כל הפרקים. מה זה כולל כל הפרקים? פרק הקודם, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. עכשיו, יש דבר חשוב בפרק הזה, שזה לא חלק מה שקורה, זה מסובך. חיים בעולם הזה מסובכים. הלא כך דרכו של עולם. אורות מאופל. אופל הכוונה, תקופות רעות. ואורות. לכן, אתה לא צריך לבעל שיש אופל, אחרי האופל יצא אור, ולא עוד, אלא מהאופל עצמו יצא אור. כך זרקו של עולם, כך ריבונו של עולם ברא את העולם. מכל אופל יוצא אור. הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים ולוח התענה ואלוקים היא אור. הלילה קודם ליום, רקב הגרעין באדמה קודם לצמיחתו. זה המשל של ספר הכוזרי. כן. למה הקדוש ברוך הוא עשה ככה? זה מוסבר בספר תת תבונות של הרמח"ל, באריכות גדולה מאוד. מטרת העולם שאנחנו יכולים להבין זה הנהגת הייחוד.
כלומר שיתברר שהשם אחד ושמו אחד. יתברר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. והשם אחד הוא שולט לא רק על הטוב, גם על הרע. כלומר, אם הכל היה טוב, וטוב, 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 ריבונו שלם שולט, יגיד, זה לא חוכמה. הרב הזה, בכיתה הוא מורה, מורה טוב, זה לא חוכמה. כל הילדים טובים וחמודים, נראה אותו עם ילדים בעייתיים. זה המבחן. שהוא באמת מורה טוב. האבא הזה, כל הילדים שלו, כולם אחמדים וכי כמה מתחקים. הוא אבא טוב. זה לא חוכמה. נראה אותו עם בנים בעייתיים. זה לא דתי וזה זה, וזה רצח את אחיו. אף שלא. נראה אותך עכשיו. איך? אחרי חיונות עכשיו, בני, בני, אבשלום, בני, בני, אבשלום, מי ייתן מותי תחתיך? אבשלום. מה שדוד אוהב את שלמה, זה לא, זה פשיטה. יצחק אוהב את יעקב, נו, אלה. איך אפשר לא לאהוב? אבל יצחק אוהב את עשיו. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא בא העולם. הוא בא לבית על העולם. גם על הטוב, גם על הרע. אז הוא ברא טוב, הוא ברא רע, יוצר אור ופרוך שחוצה שלום ובורא רע, הוא מחזיר את הרע לטוב. זה בירור של הנהגת הייחוד. מחזיר את הרע לטוב. מהאופל מביא אור. האופל הכי גדול שהיה לנו בגלות, כמובן זה השואה. אגב, יש גם חלק של ספר אורות שנקרא אורות מאופל. וגם כתבתי ספר על השואה שנקרא אורות מאופל. השואה זה האופל הכי גדול שהיה אי פעם, אי אפשר לתאר, ומהאופל הזה יצא האור הכי גדול שהיה אי פעם בגלות, הקמת המדינה. האור הזה יצא מהאופל הזה. משל, אמר רבי נורב סיודה, הילד משחק ביער, בסדר, אבל מתחיל להחשיך, מסוכן. אומרת לו אמו, בוא הביתה. רגע, משחק. מותק, זה יהיה מסוכן. רק, כבר רואים. עיניים של חיות טרף נוצצות בחושך. בוא, לא רוצה. היא אומרת, בוא הביתה, הכנתי לך מרק, טעים ועוגה, לא רוצה. תופסת אותו ביד, ורצה. והוא נתקע בסלעים, ונפצע, ושוטט דם. אבל היא הביתה, וסגרה את הדלת. זה השואה. עם ישראל שוטט דם. זה נכתב הרבה שנים לפני השואה, כן. עם ישראל שוטט דם. אבל הגיע הביתה. זה האופל הכי גדול שיכול להיות. וזה האור הכי גדול שיכול להיות. מה נעשה? יותר בגלות מצרים. מה? יותר בגלות מצרים?
לא, אבל אמרתי, הגלות שלנו, ודאי יותר מגלות מצרים, מגלות מצרים. לא נהרגו 6 מיליון. אמנם עבדו קשה, אבל לא כמו במחנות השמדה. זה, הדמיון לא יכול לקלוט מה שהיה בשואה. גלות מצרים. ודאי היה נורא. כתוב לא תתאב מצרי. כי גר היית בארצו. הכנסת אורחים. תראה, בתור הכנסת אורחים, אפשר למצוא יותר טוב. בבקשה. תמצא יותר טוב. בבקשה. לך. אין מקום אחר. כורח, אני אמות. אסתום את הפה. ניצלת ממוות בגלל מצרים. אז אולי גם גרמניה מצאנו אכסניה. מחסנו אכסניה למות. לא אכסניה לחיות. מה זה קשור? פרעה לעומת הידלר. וזה חמוד. אתה שאומר שיצאו רק 50 ממצרים. שמה? שיצאו רק 50 ממצרים. לא רצו לצאת. לא רצו לצאת. וגם אחרי שיצאנו, ניתנה ראש ונשאו במצרים. גם היום. אמר הרב יהודה לאון אשכנזי, המכונה מניטו על ידי הצרפתים, 50 עם ישראל יצא מן הגלות. האחרים אבודים. זה פסימי זה. זה אכזרי. טוב, עלו הרבה יהודים מרוסיה, ברוך השם. ככה הוא אמר. הם לא רוצים לעלות. אף אחד לא מפריע לאף אחד לעלות. גם ממצרים אי אפשר לצאת. לא. טוב להם שם. אהבתי את אדוני. הרב ציודה מביא את זה גם ישועה. אהבתי את אדוני. לא אצא לחופשי. יש מכתב שכתבו ראשי הקהילות מגרמניה לא יודע, לראש הממשלה או לשר הראשון. אנחנו חשים אווירה לא נעימה בגרמניה כלפינו, היהודים. אנחנו אוהבים את גרמניה. אנחנו אוהבים את התרבות של גרמניה, את הספרות של גרמניה. את השמש של גרמניה, כאילו זה שמש אחרת. אנחנו נעשה הכל בשביל גרמניה. בבקשה, אדוני הקנצלר, יפעיל השפעתו. אתם יודעים איך קראו לקנצלר? היטלר. זה המכתב ששלחו לו. כל כך היו מאוהבים. גם היום, מאוהבים. מאוהבים באמריקה, מאוהבים באנגליה, מאוהבים בצרפת, מאוהבים. פעם ישבתי בברית מילה, ברית מילה ישבנו לאכול. מה כי היהודי מתנשף עם מעיל שחור, כובע שחור, אומר לי ברית מילה, לפני 2 דקות. איי, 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 איי. טוב, יושב ממול. אמרתי, מאין בא? מפרנקפורט המיין. איזה מסכן. הוא בא לברית מילה מפרנקפורט המיין ופספס 5 דקות. אמרתי לו, מה המקצוע בפרנקפורט המיין? מוכר ספרי קודש. בפרנקפורט מוכר חנות? לא, חנות בבית וגן. גר בפרנקפורט, יש רק בבית וגן? לא, אני גר בבית וגן. אז למה אמרת שאתה בא מפרנקפורט? אני גר בבית וגן, אבל אני בא מפרנקפורט. הבנת? צריך לגור בשום מקום, הוא גר בבית וגן. אבל הלב שלו, פרנקפורט. גם היום יש יהודים, מתגעגעים לגולה. אבל בשביל נולדו פה. אז הולכים לבושים כמו בגולה.
עם קסקט כמו בגולה, אני לא יודע מה, מדברים יידיש כמו בגולה. מה זה? יידיש זה גרמנית. זה גרמנית עם כמה מילים בעברית, אבל זה גרמנית. מה לדבר יידיש? בגלות מעולה לדבר יידיש. לא גרמנית, אלא אגה, גרמנית, יידיש. או, יפה מאוד, מעולה, מעולה. מתגעגע לגלות. אה, זה היה כל כך יפה בפולניה ובמרוקו. מאוהבים בגלות. להזיז יהודים מאמריקה, זה בלתי אפשרי. חצי מיליון יורדים יש. גם אותם אי אפשר להזיז. אי אפשר. הוא מאוהב. אז אני לא יודע מה יהיה איתם. נקווה שיהיה נס. אבל אין סומכים על הנס. רוסיה היה נס. קשה להסביר את הנס הזה. אלא השלטון הרוסי היה כל כך מרושע שיצאו. תודה שעשיתם לנו שלטון מרושע. שכוח, не просто лаев властей одновато. ורימו אנשים. אנשים, קומוניזם, שוויון, ובסוף התעללות וזה, וניצול. התאכזבו. השלטון הרוסי, כדי למנוע את העלייה לארץ, פרסמו חוברות איך אנחנו רעים, אכזריים. אז פרסמו חוברות בעמוד הראשון, חיילת. זה יהודים, אפילו אנשים, אמרו יהודים ברוסיה. חיילת, מוצא חן בעיניי, אני עולה, גול עצמי. זה נס, שאי אפשר לתאר, הדבר הזה. אבל אין סומכים על הנס. אז מה שחמושים יצאו, כי לא רצו לצאת, זכרנו את הדגה, את הקישויים ואת האבטיחים שהיו במצרים. זכרנו במצרים את הלחמניות שהיו על השיש. טוב. אם כן, אורות ואופן. פורים. להרוג, לבד, לשמיד, את כל היהודים, אנשים, נשים וטף. ליהודים, ליהודים, היית עשר, אורה וזמרה וסון ויקר. ושתי. ביתו של נבוכדנצר. אסתר בכוח. אחשוורוש, אח לראש. נבוכדנצר זרק אותנו לארץ ישראל. אחשוורוש עצר את העלייה לארץ בעניין בית המקדש. אסתר, איזה אסון. בן דריווש השני, בגיל 8 הוא אמר, אפשר לעלות לארץ ולבנות בית המקדש. הבן של אסתר היה יהודי, אבל כמובן זה חינוך גוי. הדבר הרע הזה יצא. אז כמובן כולם כעסו עליו. מה, אתה חולק על אחשוורוש? אתה חולק על נבוכדנצר? מה הדבר הזה? הוציא הצהרת קורש. מי יחלוק על קורש? היו הרבה עותקים של הצהרת קורש. הם השמידו את כולם, כמובן. אבל נשאר עותק אחד. הנה,
ואתם יודעים איפה העותק הזה? במוזיאום רוקפלר. אל תלכו למוזיאום רוקפלר, לא יודע איפה זה. מה? אפשר בדעת מקרא. יש פה דעת מקרא? יש צילום. זה כתוב על גליל. לא על דף. גליל. יאו, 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 יאו. כמובן, אני לא מבין אף מילה. הצערת קורש. הוא מצא את העותק היחיד. איזה נס. אז הנה אתם רואים, השם הוציא טוב מרע. באמת רע, הרוג לבד ולהשמיד. כל היהודים, אנשים, אנשים וטף. ונהפוך הוא. ונהפוך ו... מתי פורים? כסלו, טבת, שבט, אדר. איי, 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 צריך לחכות. ונהפוך הוא אשר יש רצון. אז זה הנהגת הייחוד. שהשם מוציא טוב מרע. אבל למה הקדוש ברוך הוא רוצה הנהגת הייחוד? זה כבר שאלות שאנחנו יכולים לשאול. זה מבחינתנו הנהגת הייחוד. הנהגת המשפט, צדיק כצדקתו, רשע כרשעתו. הנהגת הייחוד. הקדוש ברוך הוא מושך את העולם לכיוון מסוים. וביום ההוא, יש שם אחד, הוא שם אחד, מתאים עליה, הרדתי את השם, קיים, למים וחסים. קיים, ים, למים וחסים. טוב. שכלולי החיים ועידוניהם. שכלול. שכלול מדעי, שכלול פוליטי, שחרור ביטחוני, שחרור כלכלי וכו'. מתוך הכרחי החיים ומצוקותיהם. הרבה המצאות מדעיות בגלל מצוקות. כל החקלאות מצליחה בגלל דישון מלאכותי של אמוניה. שמעתם? אמוניה, NH4H2, זה, יצרו את זה, יוצרים את זה. לזבל בהמות מסובך, זה יאו, יאו, יאו. חקלאות, חשבו שכל המין האנושי מתרבה ימות. מי המציא את הסינתזה של האמוניה? מדען, כימאי, יהודי, גרמני, נאמן לגרמניה, מלחמת העולם השנייה, כי האמוניה גם עוזר לייצר תחמושת, אבקת, אבקת שריפה וכו'. איך מהרע הזה יצא טוב? פיתוח מלחמתי, חקלאות. ככה הרבה מאוד דברים. מה הוא רוצה לשאול? כשהרב אומר שכלולי החיים, הוא מתכוון לשכלולי החיים הפרקטיים, הפיזיים? מדעיים, כלכליים, ביטחוניים, גם רוחניים, כל שכלולי החיים. עידוניהם, חיים יותר טובים. מתוך הכרחי חיים ומצוקותיהם. שכלולים רפואיים בגלל מצוקות. עכשיו עם הקורונה, לחץ עצום, התגלו דברים ברפואה עצומים שישמשו בעתיד. ההכרח. יש פה ספר אורות. המטריאליזם ההיסטורי. קרל מרקס ואנשים מהסוג הזה. כל מה שדוחף את ההיסטוריה
זה נתונים מעשיים, מטריאליים, שדוחפים קדימה. כמובן, זה לא נכון. מה שדוחף זה הרוח. אבל יש גם הכרחים, כמו שראינו פה, הכרחים רוחניים. אז פה יש לו מאמר שנקרא ההכרח. זה לא נקרא הכרח, אבל הוא מזכיר את עניין ההכרח. הוא אומר, כולם מדברים על הכרח, הכרח, בגלל הראש המרקסיסטי, הכרח. יהודים עלו לארץ בגלל הכרח, לא בגלל אידיאולוגיה. חלק, מאמר שופרות, באמצע הספר מאמר אריה, דרוש של הרב קוק, בראש השנה, תפרש צדיהי, השנה שהוא מת, בחורבת רבי יהודה החסיד. בראש השנה, יש שופר גדול, יש, אז אני מבין שיש שופר בינוני, שופר קטן. שופר גדול, אהיל. שופר כל בהמה, בינוני, קשר. שופר קשר. פרה, שופר פסול. אם אין משהו אחר, תוקעים, אבל לא מברכים. אותו דבר. תקע בשופר גדול לחירותנו. שופר גדול, עולים לארץ, מהווה, קדושה במצווה, עמוד צדיתת. ההכרח הוא עכשיו הפתגם היותר שגור בעולם, ודווקא כל המון זה יפך לכל שדאי. זה פתגם רומאי, כל המון ככל שדאי, ווקס פופולי ווקס דאי. אז זה דבר מאוד המוני וגס, ההכרח, אבל גם בעולמות העליונים, בידי חכמי לב, ההכרח, הכרח החיים וכולו. אז מה אמר ארוך? ההכרח אומר, הנה בא הקץ, תחייה לאומית. אז יש סופר גדול, מצווה, יש סופר בינוני, לאומיות, יש סופר פסול, פוגרומים. היטלר, הוא אומר, היטלר תוקע בשופר הפסול, וגם פטליורה, זה רוצח גדול באוקראינה. מכירים אוקראינה? אוקראינה. הרג, לא יודע, 200 אלף יהודים. רק אחרי, בשואה כבר שכחו, מה זה 200 אלף? הם תוקעים בשופר הפסול. זה שופר, אבל על זה לא מברכים, כי לא מברכים על הרעה. אתה לא יכול לומר, נו, ברוך השם שהייתה שואה, אתה מטורף? לומר דברים כאלה? מטורף לגמרי. לא מברכים, זה נורא ביום. אבל מהרע, השם הוציא טוב. אז יש השופר הפסול. פטליורה, הוא הרג המון יהודים באוקראינה. אוקראינים, רשעים ורושעים. איך אומרים? האוקראינים והרוסים, זה טריפה, זה נבלה. חמליצקי, אוקראינים, וחמליצקי, ופטליורה, יש להם פסלים גדולים. מכירנו, משפחה שלי באים מאוקראינה, שחלק מפולניה, לא חלק, כן חלק, חלק מרוסיה, ורשעים ורושעים. הייתה מחלוקת, מי יותר מרושע, פולנים או אוקראינים? מחלוקת הפוסקים. טוב, השתדלו. גם האוקראינים, גם הפולנים השתדלו להיות רשעים. טוב, משתדלים,
אחד המרבה, אחד הממעיט, שיכוון ליבו. אז מנהרה, פטליורה, רצח יהודים. יום אחד הוא ביקר בפריס, היה שם סטודנט רוסי, ראה אותו יוצא מבית קפה, היה נדמה לו שזה פטליורה. שאל אותו ברוסית, ירוב פטליורה? דה, כן. שלף אקדח, הרג אותו. משפט ראווה. והמשפט הביאו המון עדים על הרישות של פטליורה. בסוף, השופט הצרפתי הרשיע את הבחור לשלם כנס של פרנק אחד על הפרעה ברשות הרבים. כי אם יורים ברשות הרבים, זה מפריע. אז צריך כנס, פרנק אחד. אם אתם פוגשים את השופט הזה בעולם הבא, אחרי 120, תגידו לו שקויר, שמי. אדם ישר, זה. אז הוא אומר רב קוק, מי שלא שמע את השופר הגדול של הגאולה, ישמע את השופר הבינוני. ומי שלא שמע את השופר הבינוני, ישמע את השופר הפסול. גם הרב קוק תוקע בשופר הפסול. יש לו מאמרים באורות. מהר, מהר. הצלת נפשות. מהר. הוא לא כותב האור האלוקי של כנסת ישראל שמתגלה ברגע. הצילו סכנת נפשות. הוא כבר הרגיש שזה סכנת נפשות. הרבה אנשים הרגישו סכנת נפשות. אבל מי שבהתחלה הכל היה חמוד, הרגיש. ההורים, לא ההורים של אשתי, סבא וסבתא של אשתי, היו בגרמניה. הרגישו, יצאו מגרמניה. הגיעו לאנגליה. עם כל הכאב, כי היו רגילים, תרבות גרמנית, ירגישו. אבל בשביל אנטישמים תמיד היו. אם כל פעם שיש אנטישמי נעבור, לא נשאר בשום מקום. לא, היטלר זה לא אנטישמי רגיל. יש שירגישו את זה. יש גם גדולי עולם שירגישו את זה. יש אומר הרצל ירגיש את זה, ועוד הרבה. שזה לא, הוא אומר עוד מעט. הוא אומר, כותב הרצל, ילכו עם טלאי צהוב. טלאי צהוב זה לא המצב של הנאצים, זה הנוצרים בימות הביניים. עוד מעט ילכו עם טלאי צהוב. מהר, להקים מדינה בוגנדה, פיקוח נפש. מהר. ספר כל התור, הגר"א, נשאל, איך תהיה הגאולה? הוא אומר, אם אנחנו מסכמים כל דברי מיליארדים דברי חז"ל, יש ארבע אפשרויות. תשובה, הקץ המגולה, טוב, בניין הארץ, מלך שגזרותיו קשות כאמן, הקץ המכוסה. טוב, קץ המכוסה הוא מכוסה. לא יכול לעשות כלום. תשובה, לא יספיקו. נשאר או הקץ המגולה, או המן. מהר, מהר, הקץ המגולה, לפני שיבוא המן. מי בספרים של תלמידי הגר"א, חזון ציון, דורש ציון, וכו', מי יתאר את דאגתו של רבינו, שכל ערב היה בוכה, והיה אומר, מהר, מהר, לפני המן. פספסנו המן ב... 8 שנים. המדינה קמה 8 שנים בערך, או 10 שנים, אחרי השואה.
אם היו מקימים את המדינה 10 שנים קודם, כל היהודים פה. הגרה לפני 200 שנה, 300 שנה, מהר. אבל זה לא הלך מהר. בהתחלה היטלר אמר, קראו לזה ועידת אביאן, אני לא רוצה יהודים. מי שרוצה, יבוא ויקח. אנא להרים אצבע. אף אחד לא הרים אצבע. אמר, הבנתי. מה שאני אומר בכל, כולכם חושבים, לא רוצים יהודים. רק דרום אמריקה, אנחנו מוכנים יהודים. האנגלים אמרו, אנחנו מוכנים, אבל רק ילדים, רק ילדים. אז העבירו המון ילדים לאנגליה. אמא של אשתי הייתה בכיתה י"ב, הייתה מחטטת רגליה מבית לבית. אולי אתם רוצים לקלוט ילד מגרמניה, לאמץ, אולי, אולי, אולי. ובכל זאת הצליחה בבגרות. אבל המדינות האחרות לא רצו. האמריקאים לא רצו. סנט לואיס, ספינה, יצא מגרמניה עם, לא יודע, 1,500 יהודים. קיבלו אשרות כניסה ל... לא זו איפה, פורטו ריקו, איזה מדינה בדרום אמריקה. הגיעו לשם, כל האשרות מזויפות. השגריר נתן אשרות, לקח כסף מכיסו. אתם לא יכולים. אבל אנחנו כבר פה. לא. נסו צפונה. שביקשו לאמריקה, תקבלו אותנו. לא, לא, לא. אבל בבקשה, לא. אתם תגרמו נזק כלכלי. פעם ראשונה שהם מאשימים יהודים בנזק כלכלי. אמרה הסוכנות, אנחנו עריבים. הנה פה. לא זוכר סכום עתק. 5 מיליון דולר, אז זה היה הרבה. לא. כשהתקרבו, המשמר סייר. שאף סירה לא תגיע. אחד קפץ לים, לא הייתה ברירה משהו אותו. חזרו לגרמניה. אלא כשהם עברו על יד חופי אנגליה, הקברניט הגרמני הטביע את הספינה. ואז לא הייתה ברירה. הצילו את היהודים. רבע באנגליה, רבע צרפת, רבע הולנד, רבע בלגיה. טוב, צרפת, הולנד, בלגיה, מחנות השמדה. רבע אנגליה נשארו. הקצין הזה, בתיאום מכל הצוות, אבל צריך להטביע בחוכמה, שלאט לאט. שמו גוזניקים, יודעים מה זה גוזניקים? תחת לגובה המים, בתחתית הספינה, והדליקו כולם ביחד. עשה חורים, והמים נכנסים, נכנסים, והספינה יורדת, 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 יורדת. כמובן, הקצין הזה, כשהגיע בגרמניה, נשפט קשות. הנה, גרמניה חסיד אומות העולם. מה שהאמריקאים לא רצו. אם הייתה מדינת ישראל, יאו. זהו. פספסנו 10 שנים. קום המדינה תשח, השואה, תש, מה? 5 שנים אחרי השואה נגמרה בתשג, כן, נכון. לא, אבל כבר נהרגו הרבה יהודים, היה צריך. התחילו להרג הרבה בתש. אני נולדתי בתשג. זה הרביע אותי שלהגיע למחנה השמדה. נכון. תלוי במדינות, תלוי באזורים. פה נגמר יותר מוקדם. אז למה דיברנו על כל זה? לא יודע. מצוקות, מצוקות. הכרחי. הכרחי חיים. מובילים דברים. לכן לא להיבהל.
אם יש צרות. הקדוש ברוך הוא מוציא טובה מצרות. ועולמנו שלנו עם עולם בייחוד. זאת אומרת, כל העולם, כל האנושית, כל כדור הארץ יוצא אור מאופל. ואנחנו פי שניים, פי שלוש, אנחנו עם עולם, פתגם, שנאת עולם לעם עולם. מתי דיברנו על זה? יום חמישי בלילה שעבר, פרשת תולדות, שנאת עולם לעם עולם, נכון? עם עולם, כל העמים נמחקו, ואנחנו פה. איך הנס הזה? כי היא סגולה ישראלית, כן, אבל למה יצא, איך זה פועל? בגלל הצרות. לולי הצרות מתבוללים. באמריקה, גן עדן, 56% ניסו את הרובת. וזה לא אומר שאחרים הם כבר צדיקי הדור. לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם. אני אשם לקחת. סוף פרשת מחוקותיי. מה שישם? הוא מסביר רבי שמחה מרבי דווינסק במשך חוכמה. מה שאני ממאיס את היהודים בין הגויים, מה שאני מגעיל אותם, שהם גואליים, מגעילים את הגויים, לחלותם. זה לא לחלות אותם, זה להציל אותם. אני השם לוקחם. הוא אומר, כל מקום שמגיעים היהודים, בהתחלה הם זרים, נשמרים. משתלבים, מתבוללים, נעלמים. רואה הקדוש ברוך הוא שמתחיל להתבולל, מכה. שיסנו אותם, ויגרשו אותם. מגיעים למקום אחר, הם זרים, איזה, איזה. משתלבים, עוד מכה. הוא כותב, יש שחושבים שברלין זה ירושלים. תבוא רוח שערה ותעקור אותם. גם הוא ירגיש. רוח שער, רוח נורא. הם חושבים שברלין זה שם המנוחה מצאו. תסתכלו, משך חוכמה, סוף פרשת וחוקותיי. דברים חריפים. אז ענה כל העם, הוא חוטף מכות, וזה מקדם אותו. ואנחנו חוטפים פי שניים, פי שלוש, ולכן אנחנו נצחיים. רגע, אז ככה עד סוף כל הדורות. לא. עכשיו טוב ארץ ישראל, עכשיו גן עדן. איפה זה גן עדן? לא שמתם לב? מה זה גן עדן? היה גר צדק, אמר לרבו, אוהב גר לתת לו לחם ושמלה. זה הכל? אל תזלזל. יעקב אבינו אמר, נתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש. ובדקתי. בישיבה הזאת, כל התלמידים, יש להם בגד ללבוש. אם לא, אני יכול להביא מיד שנייה. לשים על השיש. ולחם לאכול, זה ודאי, מלא בשיש. אז אם יש לך לחם לאכול בגד ללבוש, ושכחתי את העיקר, שיש בן אדם חי בשביל ללבוש, אז מה חסר לך? אתה חי, כן, לחם, כן, בגד, כן. אז מה הבעיה, מה? אז פה זה, יש עוד כמה דברים פה, בדקתי. יש עד, יש רשם קול, יש ישיבות, יש שיעורות, זה גן עדן פה. אבל יש לנו צרות, וזה וזה. צרות של גן עדן, זה לא, איך קוראים לזה? צרות של עשירים, זה לא, תראה, אתם רואים, זה לא, לא כל הזמן חוטפים צרות, אבל יש טרור, כן, יודע. אז זה נאמר לא להגזים, בסדר. צריך להילחם נגד הטרור, אבל אתם יודעים,
רוב הנרצחים בארץ זה לא מערבים, זה מיהודים. מאפיונרים, מריבות שכנים, קום אחד יצבן אותו, הכניס לו סכין, בעל שרוצח את אשתו. כשתתחתנו, בבקשה, לא לרצוח נשותיכם. אברך שירצח את אשתו, יסולק. פעם תלפנה בן אדם, אומר, איך אתם מחזיקים בישיבה אברך שמכה את אשתו? אמר, איך אני יכול לדעת? איך אתה יודע? שכנים, אנחנו שומעים את המכות ואת הבכי שלה. אסור להאמין לשון הרע. דווקא אברך, כזה נחמד, כזה עדין, כזה ענב. טוב, כזה דרך גברתי לו מה שמך, איך אתה מתקדם בגמרא, איך זה, טוב. ואיך זה בבית עם אשתך. כשאמרתי לו את זה, פניו השחירו. כנראה הוא ניחש שמישהו דיבר איתי. אמר, בסדר. קיפל את הציוד, עזב את הישיבה. אחרי כמה זמן ראיתי שהוא השתפר. איך השתפר? חולצה לבנה, מעיל שחור ארוך, מקבעת. זה שיפור. זה יותר חשוב, מה זה משנה? מרביץ לי אשתו עיקר. זה לבוש, זה. לבוש של כופרים. זה לבוש מכובד וכולו. אז מה זה משנה? נתפס לפרטים, מרביץ לאשתו, לא מרביץ לאשתו. העיקר, יש פה אברכים, לא מרביצים לשוטים. אבל תראה עם לבושים. תראה, זה את הלבוש. כל התורה שלכם לא שווה. כלום וזה, כל הלבוש. לא, זה בגמרא שבת. תלמידי חכמים שבבבל מצוינים, בגדים יפים, שיזהו שהם תלמידי חכמים. תלמידי חכמים שבארץ ישראל, בגדים פשוטים, כי מכירים אותם, אז זה בסדר. אמר לי הרב סוקרמן, כשאתה נוסע לחוץ לארץ, לדבר על עלייה לארץ, אתה צריך ללבוש מגבעת. אחרת אתה מזוזל. טוב, קודה של הרב סוקרמן, לבשתי מגבעת. אחרי פעמיים כבר לא יכולתי. אומנם יש מסירות נפש, אבל כל דבר יש גבול. הוא היה בא עם מגבעת. אני אחרי פעמיים כבר לא יכולתי, וראיתי שגם הוא לא היה יכול עם מגבעת. טוב.